מקום חמורים, מקום נופק, בוקר טוב חדש. אנחנו פה בברול סטאר צ'יטים. אז כיף. בואו נתחיל את המשחק. ומתי שאחרי שאנחנו מתחילים את המשחק, אם אתם יכולים ויש לכם צ'יטים, ברול סטאר צ'יטים, אז תיכנסו למועדון הזה. אני יודע הוא לא כזה הרבה, אבל אם אתם רוצים, תיכנסו. ויאללה, בואו נתחיל. אז יצא פה הדמות החדשה. אני יכול להתקין אתכם, הדמות החדשה ממש לא טובה. יאללה, בואו נראה איך יהיה. מקווה שננצח פה, כי אני די טוב עם פייפר, אבל אני לא יודע שיטות איתה. אז אני אולי יפסיד. יאללה. וכל מי ששם סב ולייק זה הזמן שלו, אני לא מכריח אתכם חברים, ממש לא מכריח אתכם, אבל זה יהיה ממש כיף לי, ואנחנו ממש קרובים ל50 סאבים, אז כן, זה מה שאני רוצה. אני רוצה להגיע ל50 סאבים, זה הדבר היחידי שאני רוצה. להגיע ל50 סאבים. אז ניצחנו משחק אחד. יאללה. מצבעים, אנחנו מפרקים אותם. אני ממש מזל שיש לי פה הייפר צ'ארג'. ואם אתם רוצים שאני אעלה לכם עוד סרטונים כאלו, בבקשה 2 סאבים חדשים. זה מה שאני רוצה, 2 סאבים חדשים. וניצחנו המשחק הזה. אז כן. לא מקבלים מהכל דבר. אז אנחנו נשחק עם דיינמייט, נשנה סקין. הדיינמייט שבעולם. אוקיי. אני פה לא משחק ראונקים, כי פה זה בין אחד הכי קשים שיש. לא משחק פה ראונק. וכן. הופה. טוב, הוא מת. יפה. יאללה. אני מקווה שננצח המשחק הזה. נעשה כל מה שאנחנו יכולים. אוקיי. ניצחנו. וזה יהיה משחק די קל דווקא. אז יאללה. נמשיך לשחק. אם אתם רוצים שאני אעשה לכם סרטון על הדמות החדשה, אז מטרת לייקים 5. ממש נשמע לי טוב. אחלה מטרת לייקים. וכן. נקווה שנגיע למטרה. יאללה. גם במשחק הזה אנחנו מנצחים. אחלה סנדוויץ' בעולם. ניצחנו שעושים את הדברים האלו. וניצחנו. עוד משחק של ניצחון. יאללה, וואו, אנחנו קרובים ממש ל2000. ממש קרובים ל2000. אני מקווה שהמשחק הזה ננצח.
מה הם לא עזרו לי? איזה אמיתי? הוא אמיתי? כן. טוב, אחלה לב. למה? מה? יפה. כמעט לאן שם לאן. אין זה בבקשה שם זה לא פה. אוקיי. מת. מתה, let's go. שוב שיש לי היפכת שעוד. מקווה ש... אוי לא, לאן זרקתי זה? טוב, אחלה. יאללה, בבקשה. טוב, קולט. אנחנו יודעים שהוא פה, ו... let's go. ניצחנו. אנחנו עלינו ל-2000 חברים. אז אנחנו פה נשים לזה. יאללה. מתחילים. הופה. סוף. לא פקעתי בו. לא, זה נראה לי לא היה קרוב. היום אני קצת, לא יודע, אני מדבר קצת בלחש. אולי לא שאין לי כוח פשוט, אבל אני מצלם לכם פה סרטון. אז כרגע סרטון כל שני שורטים כמעט כל לא בסדר, כל יום סרטון בשני בשלישי וחמישי, לא, שני וחמישי שורט כל יום. לא מאמין. מלא עושה. יאללה. טוב לו. יואו, איזה מזל. אנחנו אבל אלה ביחד. אבל לא זה... הנה, זה מסוש. יפה. הייתי עם דיינמייט ל500 גבוהים. יאללה. ויש לנו... אחלה. חברים, יש לנו עוד כמה סאבים. אנחנו עולים ל50. זה מה שאני רוצה. כולה עוד 2 סאבים, זה לא כזה הרבה. אני מאמין בכם. אני ממש מאמין בכם. שאם אתם באמת אוהבים את הסרטונים ואת השורטים, אז למה אתם לא עושים? אז כן. יאללה. מה הוא עושה? יופי. טוב. הם כרגע טובים.
אופס. טוב, יאללה. מתחילים משחק. שפה ננצח. אוי, הלכתי לעזור המסוכן. והם תמיד שם. כמעט. הוא לא מת. לא אהבתי אף אחד. הופ. למה הם תמיד הולכים עליי? הנה פרנק רק נשאר. כדי שיהיה לו סיכוי. אני יותר מגסה. זה לא ילך לו כמו שהוא רוצה. סאולתי כבר. זה אחלה. אנחנו עם דיינמייט 715 גליעים. אז כן. אחלה. אנחנו רוצים להגיע עם דיינמייט ל-1000 גליעים. נקווה שנצליח. אז כן. יאללה, בוא. יאללה, חמודים. הופה, מת. אופסי, סתם בזבזתי את זה. אוקיי, בסדר. לא באמת משנה. אנחנו קצת שוברים אותם. מה? למה זה העיף אותי לשם? אולי בגלל שאני עשיתי זה, אבל כן. יאללה ריקו. טוב ריקו. טוב שלהם. אנחנו 840 עם דיינמייט. let's go. יאללה. אולי המשחק שיביא אותנו ל-950 עם דיינמייט, אם ננצח. נקווה שזה מה שיקרה. כן. פצחתי את בול הבלן, לא הייתי יכול להמשיך להיות שם. מאמין. לא, עפתי ישר לבול. מישהו הרג את בול, כן. טוב, אחלה. איפה השני? איפה ג'ין? יפה ג'ין. אבל היא מת עכשיו. יאללה. ג'ין נגד לארי ולורי. יאללה. אני מאמין שאיכשהו יצליח. אבל כן, ג'ין ממש לא טוב נגד לארי ולורי. כדאי לו פשוט ללכת לתקוף אותו, למרות שהוא יזמן את החבר שלו. כאילו את לורי נראה לי. לא קוראים לארי ולא קוראים לורי. כן, הוא זימן את החבר שלו. שאותו הוא עוד יותר מפרק. לא. יאללה. ושהמשחק הזה מנצח. לא, מאמין. לא מאמין. איך זה פגע בי? אבל תהרגו את לארי ולורי. טוב. מה? טוב, המשחק הזה לא נגיע. כי הם לא טובים. הם לא טובים כמו כל המשחקים האחרים. אבל למה שהיא תעשה את זה? טוב, מה לא? נתחיל עוד משחק. אוקיי. אני מניח
ניצח פה. אבל אני צריך להיזהר פה מקיט. שאותו הרגנו בשנייה. מכל גם אני צריך להיזהר. וכאילו גם. כולם צריכים להיזהר פה מקולט. וגם מביירון. ביירון אני מבין שהוא קצת יותר מדי חזק. פגעתי בשתיהם. וניצחנו אחד. תעשה לי זה. יאללה. כמעט. הרגתי את זו. לא. לא מאמין. אני 1 HP. יאללה. איפה? שם. לא, מה עשית? לא יודע למה היא עצבנית עלינו, אבל לא הולך לעשות 2-1. יאללה. יאללה אמבר. יאללה אמבר. טוב אמבר. כולם להגיד יאללה אמבר. בתגובות כולם להגיד יאללה אמבר. לא יודע אם אמרתי את זה, אבל תעשו סאב ולייק חברים. איי. עוד מעט הולך לעשות תורניות. עכשיו יש לי 5%. לא מאמין. איך הפסדנו את המשחק הזה? טוב, אני שנייה הבאה. חברים, חזרנו. לא מאמין שהפסדנו את המשחק הזה. לא. המסע שלנו. כאילו אתם לא ידעתם, אני 2%. בגלל שהלכתי שם. תגידו לי, תהרגו אותי. לא מאמין. מי שם את בני לפה? הנה עכשיו אנחנו מפסידים את הראונד הראשון. יש להם דג. זה עוד יותר לא טוב. אסור להתקרב אז. דג. פחדן. פחדן. הוא לא שם. בוא, אתה לא תהיה יכול. יופי. הנה דג. טוב. עשיתי זה פרפקט. גם לי יש הייפר צ'ארג'. כמעט. טוב, ברור 1 HP. והוא מת. GG. יאללה, חוזרים, מקווה. בבקשה. לא משנה כמה זמן זה ייקח, חוזרים. הנה, יצאתי נגד החמוד הזה. אסור עכשיו להפסיד. איך? למה זה לא קיבץ לי? נו. מה הם עושים?
עושים? אבל אתה רואה שדאג עם זה. מה? טוב חבר'ה, אנחנו מסיימים את הסרטון, יאללה ביי.